אנחנו מבינים, ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט כבר נכנס לתוך מתחם כלא מעשיהו. המתח והדריכות פה גדולים, המון המון צוותי תקשורת, לא רק מישראל, גם מן העולם. אנחנו רואים את המאבטחים, והנה אולמרט אמור לצאת כל רגע מהרכב הזה. הנה אדון אולמרט נכנס, ראינו אותו יוצא מהרכב ונכנס אל תוך שער מעשיהו. עכשיו יתחיל בעצם הליך המיון. אנחנו ראינו אותו יוצא מן הרכב, מרכין ראש וצועד אל תוך שערי הכלא. זהו, זאת היסטוריה עגומה בתולדות מדינת ישראל. ראש הממשלה לשעבר הופך להיות אסיר.